take a trip to my שלום לכולם, כאן אינטג' ואני חשבתי שאולי נעשה משהו קצת שונה שלא עשיתי עדיין. אז לאחרונה אני הסתכלתי על כל מיני תמונות נחמדות של מורת באינטרנט ואמרתי, היי, אתם יודעים מה יהיה מצחיק? בואו ניקח את התמונות האלה ונערוך אותם קצת, נעשה אותם טיפה יותר מצחיקות, נוסיף להם קפשנס וכל החרא הזה שאני עושה בפוטושופ. אוקיי, מצאתי כאן תמונה של מורת שזה מישהו במסכה של פיידיי מראה לו איזה משהו בטלפון. אז בואו נתחיל עם העריכה קצת, כי התמונה הזאת היא הרבה יותר מדי קזואלית והרבה יותר מדי נחמדה. בואו נתחיל עם העיניים. אני אקח את העין פה, הנה, מה זה? מה זה? זה בכוער, מה זה העין הזאת? בוא נעשה אותה יפה קצת. הנה. הרבה יותר טוב. בואו נשקיע גם קצת, אנחנו לא רוצים להשאיר את מורת עם עיניים לא יפות, כמובן. שאנחנו נעשה את זה. זה, בואו... נעשה את זה יפה ואסתטי. הנה קצת ככה, הנה פה, הנה נסדר קצת את האור פה שיראה כמו שצריך. והנה יש לנו עין אחת. בוא נעבור לשנייה. מסיימים עם העיניים של הבחור היפה שנמצא כאן בתמונה, שבמקרה הוא מורת. הנה, זה ככה. וככה, יש כאן עדיין קצת בעיות פה. קצת נוריד את ההבדלים. הנה. כן, הנה בדיוק, זה החרא טוב אנשים. נעשה קצת ככה. פה כן, נראה די אסתטי. כן, אבל משהו לא מסתדר לי פה עם הפה. בואו נשמע קצת את הפה. כמובן לא רוצים שהשפה תעלה על הזקן, כי עוד פעם, זה הכל עניין של אסתטיקה, חבר'ה. הכל אסתטיקה. אני אהיה מעצב כל כך טוב שאני אגדל. עכשיו חיוך קצת רחב יותר, כי בוא נודה בזה, מורת לא יודע לחייך. משהו כן, בוא נגדיל קצת את השן הזאת, כי עושה רושם שהיא קצת קטנה מדי. אוקיי, אני חושב אפשר גם להגדיל קצת את השנייה. אבל זה ראות עוד יותר טוב. כן, זה... אוקיי, עכשיו, אולי אפשר טיפה לשנות לו פה איזה משהו בגבות, אז בואו תישארו איתי פה בזמן שאני עובד קצת על הגבות של מורת. והנה מושלם. כן, משהו פה הדבר האחרון שלא בדיוק מסתדר לי עם הלוק. ככה עושים את זה ילדים, רק שתדעו שבסטודיו הגדולים זה מה שאנחנו עושים. אנחנו עושים את התמונות הכי מקצועיות שאפשר בשביל לשמור על הלקוח. לשמר אותו. זה הדבר הכי חשוב, שימור לקוחות חבר'ה, שימור לקוחות. הנה. עם אצבע כזאת כל אישה תהיה מרוצה אם אתם שואלים אותי. כי פשוט תראו את החרא הזה. It's beautiful. It's beautiful. כי עכשיו אני חושב אנחנו נוסיף להם captions. יש לי את זה.
וזהו. אני חושב שעשינו עבודה טובה כאן חבר'ה. לא יודע מה איתכם, אני די אוהב את התוצאה הסופית. אז בואו נשמור את זה ונפרסם את זה לפייסבוק. אני אמור להיות איפשהו שם. הנה דור. טוב, אני חושב שאני יודע איזה תמונה אנחנו בכם. סבבה. אוקיי, בואו נתחיל לערוך את התמונה הזאת, אני כבר יודע מה אני רוצה. אוקיי. אופס. הנה, הולך. הנה זה פה. הנה זה בא. אני די בטוח שזה אומר, אני לא בטוח. אני לא בטוח ב100%, אני די בטוח שזה אומר. מקווה שזה אומר. מקסימום אם לא, אז אני מצטער, מישהו שאני לא מכיר שעשיתי לו את זה. אבל אני ב99% בטוח שזה אומר. אז ממש לא אכפת לי. אם אני אעשה את זה, מגיע לך. הנה זה בא. אני כבר רואה איך שזה מחצה את התמדים. אני יודע מראש מה אני רוצה. זה הטריק להיות מעצב טוב. נקסט. הנה, זה די טוב. בואו נעבור לאף הזה, כי משהו בו לא נראה לי בסדר. אף של יהודי. לא סתם. לא, זה היה יותר מדי, סורי. כן. הנה אילן, אני פה למטה, הנה. אילן, נוי, חבל שמצאתי אותך. עכשיו אתה הולך לראות את הרף שלי. וואו! היי, למאו. לא. אני פשוט מחק את זה פה. הנה פה. הנה זה. פה. הנה. אוקיי. יש אולי שורטקאט לבלו. Okay. Looking aesthetic as fuck. כן, נראה לי צריך לערוך את דור, כאילו בוא נהיה ריאליסטים כאן. הנה זה בא. כן. הנה זה. טוב חבר'ה, אז הסרטון הזה נגמר הרבה חרטה עצמית, בעיקר הרבה חרטה עצמית ואפילו עוד יתרית. אז אני חושב שהיה לנו פרק די טוב, אני די נהניתי. אני מחפש המדריך לפוטושופ, מקווה שמעת אתם יכולו לעצב את פלוב כמו מעצב מקצועי. אז כן, אני רק אפרסם את התמונה בפייסבוק, אני אקרא לה פיצה פיראנה.